אני מצטער שאני כל פעם מצטרך לעלות בחלקים, אבל זה מה שיש לי, תוכנת הקלטה פשוט לא נותנת לי. אוקיי, אז כן, זה ככה הולך להיות, אני אעלה את זה בחלקים. מצטער שזה הפסיק, בואו לחלק 2, אוקיי? כנסו לחלק הזה, כן, יאללה בואו. תקטן. אני חושב שפה זה מקום להקים בית. תגידו לי שאתם חושבים כמוני, נכון? שזה לא רק אני. אם זה רק אני זה מאוד מביך. בוא נראה. טוב, לכן ככה. ובינתיים אני פשוט אשים קייבל. ואני אכין פה גם תנור. טוב, תשמעו, אני לא יכול ככה. מגשר, אז אני פשוט אעשה ככה. מי שיודע, יודע. פשוט אעשה ככה, ואז יגמר הגשר. מה זה? זה זומבים האלה, אתם נותנים לקרה. אוי, אני אוכל את זה בינתיים. זה שזה נותן לי לאכול. שיט. טוב, כדי שנסתלק מכאן. טוב, זה לא מקום של הבית כאן. יש במים כאן המון כאלה. למה משתמנים כאן בלוקים משום... וזה עוד חול, זה לא הגיוני, חול אמור ליפול. זה לא הגיוני. יש לי באגים במיינקראפט נראה לי. זה חול ולא הגיוני. אוקיי, עכשיו זה הגיוני, הבנתי איך. אני לא משהו החזיק את זה לפני זה. כלב, אני חייב עצמות. אוי, שכחתי שכלבים נהיים עצבניים. אוי, אוקיי, כל הלק יש לו עליי, כל הלק יש לו עליי. אני מת. חייב לאכול. אומייגאד. אני מת מהכלבים. אומייגאד. עושה יו. טוב. אוי, שכן. טוב, אני אחזור לכם שאני אמצא איזה משהו מעניין. טוב, אז מצאתי ביום החדשה. וואו. קח את זה. יש לך גם סוגים של כזה. טוב, 12 זה מספיק. איפה? הונת. לאן את הולכת? זה ביום המאוד מאוד יפה. אני אוהב ביומות כאלה. מה? זה רק אני, נכון? רק אני רואה עכשיו דברים מוזרים.
טוב, נו כבר. בא לי למצוא. מה המקום שאני אוכל לעשות בו את הבית שלי? טוב, תזכרו שיש לנו עוד להרוג את הדרקון. אני לא יודע איך נעשה את זה. טוב, בפרק הזה בטוח נמצא כבר כמה דברים. נראה לי שפה מקום סבבה בשביל להקים בית. בינתיים הבית לא יהיה כזה גדול או קטן. פה. אוקיי, אז בואו נעשה את הבסיס של הבית. הבסיס נראה לי יהיה פשוט מהעצים האלה. הם נראים ממש יפים. 48? נעשה ככה. למה אני לא בונה טוב? למה דווקא אני חייב לא לבנות? טוב, אני אחזור אליכם שכבר אני אסיים לבנות את הבית, כאילו, אתם יודעים.